פרצו לך למשתמש וגנבו את הפרטים. וואו. אוקיי. מה זה? מה זה? לא מאמין! אני לא מאמין! מה אני עושה? מה אני עושה? אתה לא לבד. יש את מוקד 105 שנועד בדיוק למצבים האלה. ועכשיו גם במשחק יש עם מי לדבר. תסתכל. וואו. חפשו ברובלוקס 105 או כנסו במיינקראפט לשרת 105 Hub co.il, שם אפשר לדווח על כל פגיעה בילדים ונוער ברשת. מקרים. תעשה סרטון